משרד הביטחון, שמי אבי אבוטבול, אני אבא לשני נכי צה"ל, אחד מהם הלום קרב קשה. אני מבקש ממך ואני שואל אותך, לאור מה שקורה ולאור כל האנשים שרוצים לדבר ולא יכלו לדבר ולהביע את דעתם, האם אתה מוכן ברשותך להיפגש עם נציגות מסומצמת של אנשים שתדבר על נושאים שעכשיו אתה רוצה להעלות ואני יודע שלא יכלו להעלות פה? דבר שני, שנייה, משרד הביטחון, אגף שיקום, לא מחדש לנו ואנחנו לא מחדשים לכם שום דבר בכל הוועדה שאתם עושים. אתם יודעים הכל, הרופאים שלכם מכירים את הבעיות של הפוסט-טראומטיים, אתה הקמת ועדה בראשותו של דוקטור שרשבסקי, שהיא מכירה את כל הבעיות. אני הייתי אמור להיות שם, הגעתי לחצי שעה ונשארתי שעתיים. אני בטוח שאני לא חידשתי להם כלום. אין שום סיבה בעולם שהמושב הזה של הכנסת, שאמור להסתיים ב-15 ליולי, שהמסקנות של הוועדה יגיעו רק ב-1 ליולי. אני כבר שומע על הוועדה הזו 10 חודשים. יש לי מכתב ביד ממר עידן קליימן, יושב ראש ארגון נכי צה"ל, שהוא מדבר על הוועדה הזו מחודש אוגוסט שנה שעברה. אני מאוד מבקש לא לקבל את המסקנות בראשון ליולי, אלא לקבל את המסקנות בישיבת הוועדה הבאה, ואם אין מסקנות סופיות, שיביאו מסקנות חלקיות, כדי שאנשים ידעו איפה הם נמצאים. זה דבר ראשון. היה מספיק זמן. דבר שני, אני רוצה להביא לידיעתך, כי אני לא יודע אם אתה יודע. המצוקה של האנשים האלה, שכולם נמצאים פה, משרד הביטחון יודע אותה. משרד הביטחון, אגף שיקום, יודע שממתי שאיציק סעידיאן ניסה להתאבד, למעלה מ-20 איש התאבדו. מאז. מעל. רק שנייה, רבותיי. למה רואים כל פעם רק על אוכל גרח? נו להביא להשלים. כל חודש. איפה המוקד נפשי? איך זה לא עזר? כאילו, גם בואו. כל חודש מתאבד אלום קרב. אגף השיקום לא מוצא פתרון לנכים שמתאבדים ורוצים להתאבד.